היי סבתא. היי דרן. סבתא, מה את חושבת על אבא קריר? אבא קריר, הוא נחמד, הוא מצחיק, יש לו סרטונים באינטרנט, הוא עושה שטויות, מצחיק את כולם, הוא מצחיק אותי. יש לו תחביב נחמד. מצחיק, עושה כל מיני קשקושים. סתם, אני לא סבתא סעדה. אני אפיפיור שאוהד הפועל, מי שלא מתפולל צהוב. לא, לא, סתם, סתם, אני אבא קריר. אני זה שסבתא דיברה עליו, זה שעושה סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי, תחביב נחמד. מכירים את זה שאתם הולכים לים ומתחילים עם כוסיות? אני לא מכיר, כי אני חנון אשכנזי. אם אני אלך לים אני אשרף, ואם אני אתחיל עם כוסיות אני אחווה. הם יגידו לי, מה אתה מדבר איתי בכלל? לך מפה, סוטה מין, מגיל, תראה איך אתה נראה. בגלל זה צריך להתחיל עם מכוערות. לא, סתם, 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 סתם. לא, את יפה, לא. לא משנה. יש לי עוד בעיה בים, אני שמן, אני כזה, יש לי קרס וטיפה ציצקלח, ציצקלח. בגלל זה שאני הולך בים, אני קצת מתבייש בגוף שלי, אני שמן כזה. שמתי לב שאם אני מרים את הידיים ככה גבוה, כשאני הולך לים, אני מרים ככה את הידיים, אני נראה יותר רזה, ואין לי ציצים גם. אין לי קרס וציצים, אני כזה הולך, איי מותק, זה נותן לי ביטחון עצמי. בא לפה הרבה, כן? חם, חם היום, זה גם טוב, זה מעברר את בתי השכי, ואז אין לך כתמי זיעה. יש לי עוד פתרון נגד כתמי זיעה שמציקים לנו בקיץ. אתה לוקח ספוגים, כמו בוב ספוג כזה, ספוגים, אתה שם מתחת לחולצה, שם פה ספוגים, עכשיו אתה הולך, לא לא לא, אני הולך, לא לא לא, מזיע מזיע מזיע, הספוג סופג את הזיעה ואין לך כתמי זיעה, אתה יכול לעשות, שלום, מה נשמע, לא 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 לא, אין לך כתמי זיעה, ואז זה גם טוב עם בחורות, כי אתה יכול להוציא את הספוג אחר כך שהוא ספוג בזיעה מצריכה, ואז אתה בא לבחורה, תופס אותה מאחורה ככה, כמו ששמים, אתה שם כזה, זה כמו סם האונס, אתה יכול אחרי זה לעשות מה שאתה רוצה עם הבחורה, לא תתנגד.